בית חדש, כתבה ריקי זקן. עברתי דירה, כעת כאן אני גר, בצד ימין, ליד הכיכר. הדשא כאן צומח, אותו הדבר. כאן השביל, ממול שדה, ומחלון חדרי, אראה, כאשר יגיע, היורה. עברתי, לבית אחר, כאן הקיר, חברה וחבר, ואוכל לספר, אם זה טוב או רע, לעבור דירה. ואם אתגעגע, אתקשר לספר, שבקרוב אגיע לבקר.